שלום, אנחנו עם דוקטור סרג'יו מרצ'בסקי, פסיכיאטר מומחה לטיפול קוגניטיבי התנהגותי. ערב טוב. ערב טוב, מה שלומך? תודה רבה. אנחנו נרצה לדבר איתך על אחת מאופציות הטיפול התרופתיות, שהן קצת יותר חדשות מאחרות, למכורים להרואין. וזה, אנחנו מדברים כאן על טיפול תרופתי באמצעות התרופה שנקראת בופרנורפין, שהיא קצת קשה להגיע. אז אני, מה שאני רוצה לשאול אותך, זה, יש הרי טיפולים תרופתיים שקדמו לה, אז אני אשמח אם תוכל להגיד ממש בקצרה איך היא פועלת, וגם להשוות אותה לטיפולים התרופתיים שקדמו לה, או לאלטרנטיבות התרופתיות האחרות. טיפול בבופרנורפין, כמו במתדון, זה טיפול שניתן לאנשים הסובלים מהתמכרות להרואין, אשר לא מצליחים להיגמל ולפחות שני ניסיונות. ברור שעדיף תמיד להיגמל ולהיות נקי מהסם, אבל אחוז קטן מאוד של אנשים מצליחים בכך. כ-80-90% מהמטופלים זקוקים לטיפול חלופי, לפחות לתקופה מסוימת בחיים, מסיבות ש... לא ניכנס אליהם כרגע. עקרונית יש לנו שתי תרופות שעומדות לרשותנו, וזה הטיפול העיקרי וטיפול במכורים להרואין בכל העולם. זה או טיפול בתרופה שנקראת מתדון, שניתן במרכזי מתדון, ושנייה בופרנורפין, סובוטקס ובופסון. ההבדל העיקרי הוא בעצם היחידי, זה בבטיחות. הבופרנורפין, בגלל מנגנון הפעולה שלו, שהוא חוסם את הרצפטורים של ההרואין בצורה חלקית ולא בצורה מלאה, הוא לא גורם לאפשרות של מוות ממנת יתר. ולכן בכל חלקי העולם, כולל בישראל, היא ניתנת לטיפול מרפאתי. בניגוד לזה, טיפול במתדון שהוא פחות בטוח ועלול לגרום למוות ממנת יתר, חייב להינתן בהשגחה. במרכז מתדון אדם מגיע כל יום לטיפול, מקבל את התרופה לתוך הפה. טיפול בבופרנורפין, הוא מגיע לרופא, הוא רושם לו מרשם, הולך לבית מרקחת וקונה את התרופה כמו כל תרופה אחרת. לכן הטיפול הוא הרבה יותר שיקומי, הרבה יותר מאפשר לאדם לחזור לתפקוד תקין. מה עוד שזה טיפול שהוא כמעט נטול תופעות לוואי. היום למעשה בעיה כל כך קשה כמו התמכרות להרואין יכולה להיפטר בעשר דקות של שיחה עם רופא. אתה יכול להסביר קצת על איך הוא פועל? כלומר, אני מבין שיש לו בעצם, ההבדל בינו לבין תרופות אחרות גם נמצא במתודה, בצורת פעולה שלו, כלומר, הוא מעין תחליף. זה מפעיל באופן חלקי את הרצפטור. אתה מסכים עם זה? אם מפעיל את הרצפטור באופן מלא, אדם יכול למות ממנת יתר. בגלל שהבופרנורפין מפעיל את הרצפטור באופן חלקי, אז ההשפעה לא מגיעה עד כדי כך שהיא מסוכנת. גם אם אדם ייקח מנת יתר של בופרנורפין, לא יהיה סכנה של מוות מדיכוי נשימתי. אם אדם ייקח מנת יתר של הרואין, של מתדון או של כל אופיאט אחר, הוא עלול למות מזה. בניגוד לזה, מבופרנורפין אין מנת יתר למעשה, יש מעט מאוד מקרים של מוות שמתוארים בעולם, והם תמיד כתוצאה של שימוש באלכוהול או תרופות הרגעה אחרות. אז ההבדל העיקרי זה בבטיחות. עכשיו נניח מישהו מסתמש בהרואין, מגיע לרופא, מבקשים ממנו 24 שעות לא להשתמש בהרואין, להיות קצת בתזמונת מילה, בקריב מה שנקרא, שם כדור מתחת ללשון, וזה בעצם נגמרו כל צרותיו. חשוב להבין שלא הרואין ולא מתדון ולא בופרנורפין, גורם לאדם מצב של חוסר תפקוד. בניגוד לאלכוהול, ל-LSD, לסמים אחרים, אדם שיקור, בטיפול באופיאטים אדם יכול לתפקד לחלוטין. אבל יש הבדלים בתפקוד בין המתדון לבופרנורפין, לא? המתדון טיפה יותר מיישן, אבל כמעט אין שום הבדל. ההבדל הוא בבטיחות. עכשיו חשוב להבין שמה שאתה התכוונת, סליחה, זה שאתה, יש בעצם הגבלה להי, כלומר, שאנחנו משתמשים בבופרנורפין, כלומר, יש איזשהו סף מסוים של אפקטיביות של התרופה שהיא לא מאפשרת לחצות אותו, לפי מה שהבנתי, וזה ההבדל העקרוני בינה לבין מתדון, וזה גם מה שמאפשר את הבטיחות הזאת. רק מבחינת הבטיחות. בגלל שזה בטוח, ניתן בצורה מרפאתית, וזה משנה את כל התמונה.
במקום שאדם בא בבוקר, עומד בתור שעה, ואחות נותנת לו את המתדון בפה, עם כל מה שמשתמע מזה, הוא מגיע פעם בחודש לרופא, מקבל שיחה, מקבל מרשם, והולך לבית מרקחת וקונה, זה הופך אותו לחולה נורמטיבי הרבה יותר, ובוודאי שיש לו אפשרות ללכת לעבוד. תאר לעצמך שהיית צריך ללכת כל יום לקופת חולים לשעתיים שלוש. ויש, כמה יש, 10 מרכזי מתדון בכל הארץ, אז אולי אתה צריך גם לנסוע שעתיים שלוש בפקקים. אז בעצם כל הבוקר הולך לך בשביל לקבל את המנת מתדון. לעומת זאת בופרנורפין, שוב פעם, אתה הולך פעם לחודש לרופא ומנהל את חייך בצורה תקינה לחלוטין. כל התרופות האלה הן כמעט לגמרי נטולות תופעות לוואי, ואדם מתפקד כרגיל, עובד, עוד יתראיין אצלך ואתה לא תרגיש את זה. בסדר גמור, תודה רבה לך. אל תשאל יותר שקל.